מאז המילים ויהי אור, אנחנו, בני ישראל, נאבקנו. יעקב נאבק במלאך, שמשון בפלישתים, דוד בגוליית. מורשת של לוחמים שעוברת מדור לדור. עם ישראל חי ובועט. העולם עמד בתור להכניע אותנו, אבל ביד חזקה וזרוע נטויה הראינו שאנחנו לא ילדי כפות. מקזבלנקה ועד ניו יורק, מאשדוד ועד יד אליהו, הלמנו בלי רחמים, התעופפנו כמלאכים בזירה, היממנו בנגיחות אימתניות. זה היה כאן תמיד. והיום, דור חדש שממשיך את המאבק, קם ופוסע לתוך שדה הקרב המרובע. זה פרק חדש בתולדות ההיאבקות הישראלית. ההיסטוריה חוזרת, אבל ההיסטריה רק מתחילה. ברוכים השבים לרסלינג ישראל. ויהי אור. ערב טוב לכם וברוכים הבאים לרסלינג ישראל. אני יואב כהן, ולצידי כאן בעמדה, אלוף ישראל לשעבר, שרון פלטינום פלטי. ערב טוב שרון. ערב טוב יואב, איזה טירוף קורה פה, אתה מרגיש את החשמל באוויר? אני מרגיש את זה, אני מרגיש את זה. מי היה מאמין? תוכנית רסלינג שבועית, כחול לבן, וואו איזה טירוף. רסלינג ישראל, אנחנו מתחילים. גבירותיי ורבותיי, קבלו את המייסד והבעלים של רסלינג ישראל. עולה. קבלו את יונתן ברק. יונתן ברק, הסטנדאפיסט שכבש את הבמות ברחבי הארץ, מוכיח שאף פעם לא מאוחר מדי להגשים חלומות. יונתן חלם עוד מילדות על ליגת היאבקות כאן בישראל, ותראה מה זה לפעמים חלומות מתגשמים. אמרת מילים יפות יואב, כינית יפה מאוד משבר גיל 40, יש אנשים שעושים קוקו, יש אנשים שעושים פירסינג, יש אנשים שמשבר גיל 40 גורם להם להקים ליגת היאבקות ישראלית. היה יכול לקנות יחטה, היה יכול לקנות הרבה דברים, אבל הוא בחר לקנות ולהקים את ליגת ההיאבקות רסלינג ישראל. בוא נשמע אותו, יונתן ברק. אתם מתרגשים כמוני? אתם מתרגשים כמוני, חברים? ברוכים הבאים לרסלינג ישראל, ברוכים הבאים לקוליסאום של עם ישראל. למה אמרתי קוליסאום? כי לפני הרבה שנים, הנה קצת שיעור היסטוריה מנסיך היהודים. לפני הרבה שנים, הרומאים הרסו לנו בית מקדש. בוז! והרומאים, הם חשבו שהם ייקחו את האבנים מבית המקדש שלנו ויבנו מתיאטרון? תיאטרון לגלדיאטורים? הם חשבו שהכוח של עם ישראל הוא באבנים, אבל הכוח של עם ישראל הוא לא באבנים, הוא בעם ישראל! הערב הגלדיאטורים שלנו נכנסים לזירה, הערב הגלדיאטורים שלנו מתחילים את המסע. ואני יודע שהרבה אנשים רוצים לדעת מה לגבי נשים ברסלינג ישראל. יש לנו בינתיים רק מתאבקת אחת, קוראים לה שירה סיני, ועדיין לא מצאנו לה אף אחת להתאבק מולה. אני רוצה לספר לכם שהחתמתי
אלופה אולימפית לרסלינג ישראל, לא בתור יריבה לשירה סיני, אלא בתור מישהי שתבוא ותפתח את רסלינג הנשים בישראל. רסלינג ישראל גאים להחתים את אבישג סמברג, שזכתה במדליית ארד בטייקוונדו בטוקיו. היא תפתח פה ליגת רסלינג נשים, ואני מבטיח לכם שבעונה הבאה תהיה פה גם חגורת נשים. אבל אם כבר מדברים על חגורה, אז תסתכלו שנייה על החגורה הזאת. אין יפה ממנה, גבירותיי ורבותיי. והיום המסע מתחיל. 16 מתאבקים מתחילים את המסע, ורק אחד מהם יוכל להיות אלוף רסלינג ישראל. הנה הוא עושה זאת שוב. הנמר הלבן. וואו, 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 וואו. יונתן, יונתן, יונתן. אתה לא מבין, אתה פשוט לא מבין, והקהל הזה שהגיע לפה לא מבין. אתה יכול לשפוך. אתה יכול לשפוך כמה כסף שבא לך, לספר סיפורים ואגדות, להרים הפקות. אבל בוא נגיד את האמת, באמת של החיים לא עשית פה כלום, חוץ מלקנות את תשומת הלב של האנשים האלה. כדי שאתה תוכל לעמוד באמצע הזירה ולהרגיש בטוב עם עצמך. אבל אתה לא מבין שכל הדבר הזה לא שווה כלום בלי המתאבקים, ובחודש האחרון היחיד שמדברים עליו זה אריאל מורחובסקי, הנמר הלבן. תצעקו בוז כמה שאתם רוצים, אבל כולכם הגבתם, עשיתם לייקים, שיתפתם ודיברתם על הנמר הלבן. וכולנו יודעים שיש דבר אחד שהם רוצים, יונתן, שאני אכנס לזירה הזאת, אעמוד מולך ואוריד לך את הסטירה של החיים. חתול סמוראי, תירגע. אחי, אתה ביקשת להיות חלק מרסלינג ישראל, אתה באת, הפרעת לי בהופעה, קיבלת מה שרצית. אתה חלק מרסלינג ישראל, אבל אתה יודע מה? הקרב שלך לא עכשיו, אז אני לא יודע מה אתה עושה פה עכשיו. הקרב שלך הוא אחר כך, כי אני חשבתי שאנחנו נתחיל את רסלינג ישראל עם משהו קצת יותר גדול ממך. אז אני מציע שתחזור אחורה ותלך, לא יודע, תנסה, לא יודע, לשתות שייק חלבון או משהו. כי הקרב שלך לא עכשיו, ואם אתה רוצה שהקרב שלך יקרה בכלל, אתה לא תתחיל להפריע פה להופעה, בסדר? אין בעיה, אין בעיה. לא מפתיע שהבחור עם הכסף שרוצה לקנות הכל מתחיל לאיים. אין בעיה. אני אחזור, אני אלך ואני אחזור, ואני אראה לכולם שמרכז הזירה זה לא המקום ששייך ליונתן ברק, זה המקום ששייך לנמר הלבן. חכה, חכה. כן, כן. שפעם אחת הופעת רסלינג תתנהל כמו שמתכננים. עכשיו שהנמר הלבן הלך, אפשר סוף סוף להתחיל את הטורניר על אליפות רסלינג ישראל. זה מתחיל עכשיו, גבירותיי ורבותיי. בואו נצא לדרך.
אז יונתן ברק לא נותן לנמר הלבן לשנות את התוכניות שלו, ואנחנו יוצאים לדרך עם טורניר האליפות של רסלינג ישראל. גבירותיי ורבותיי, מאלקנה במשקל 115 קילוגרם, הוא מתנסה לגובה 1.95 מטר. טל בר און. טל ברון, הפייבוריט הגדול לזכייה כאן באליפות רסלינג ישראל. הפייבוריט הגדול ביותר לטורניר הזה, שרון. בטח פייבוריט גדול. זה לא חוכמה כשרואים את הגודל של הבחור הזה, זה אחד המתאבקים הכי גדולים בארץ. טל ברון מרים את הקהל. וואו. מיד נגלה מי היריב שלו. תראו איך הקהל אוהב אותו, תראו את העוצמה, את השרירים, איזו מסת שריר. גדר הפרדה של איש אחד, הישר מאלקנה. 15 שנים בתחום. Size does matter, זו האמרה שלו. ומיד נגלה מי היריב שלו, אבל לפני זה בואו נראה מה היה לטל ברון להגיד למצלמות שלנו. אני טל ברון, אני גדול, עוצמתי, חזק, אולי הכי חזק בעולם. מה אני מביא לזירה? שרירים, ניסיון. טוב, הרבה שרירים, הרבה ניסיון. כל הארגונים הגדולים בעולם רצו להחתים אותי. גם זה שאתם חושבים עליו. אבל אני פה, ברסלינג ישראל. אני גאה להיות ישראלי, ואני פה בשבילכם. אני לא מאמין שיש פה מישהו שיכול לנצח אותי. לא כי אני שחצן, כי אני בטוח בעצמי, ואני יודע מה אני שווה. אני טל ברון, ואני הולך להיות אלוף רסלינג ישראל. אם כן חברים, זה היה טל ברון, ועכשיו בואו ונכיר את היריב שלו היום, ארתור. אני ארתור, ואני צרות, בעיות, כאוס מוחלט. בסוף זוכרים רק את מי שמנצח, ולא איך הוא ניצח. ואני מוכן למכור את סבתא שלי כדי לנצח. אני ארמה, אשקר, אבגוד, ארמוס, אכדרר כל אחד שיהיה בדרך שלי לחגורה הזאת. אני צעיר יותר, מהיר יותר, חזק יותר, חכם יותר, ואני ארד יותר נמוך מכל אחד. אני אלך הכי רחוק בטורניר הזה. אני אהיה האלוף הבא של רסלינג ישראל, ושמישהו ינסה לעצור אותי! ויריבו מאשקלון במשקל 95 קילוגרם, הנבל ארתור. ארתור יחסית שווה בגודלו לטל ברון, גם במשקל, גם בגובה. מגיע לכאן במעיל מאוד מיוחד. צרות, בעיות בכאוס מוחלט. יואב, נבל, מנובל, והוא אוהב את זה. ארתור רק שנה בתחום, הוא כבר העפיל לטורניר, בעבר עסק בהיאבקות רומית. נכון מאוד. הוא מבקש את אהדת הקהל, אבל הקהל לא כל כך מחבב אותו. נראה שהקהל היום בערב נמצא עם טל ברון. וואו, תשמע את הקהל, יואב! אווירה מחשמלת, כאן בהיכל רסלינג ישראל. והנה ארתור פושט את המעיל, ומיד המעיל יחזור לבעליו. אני מכיר הרבה נבלים מאשקלון, אבל כזה עוד לא ראיתי מימיי. מיד המעיל יחזור לבעליו, לקרואל הדביל כמובן. ארתור מתכונן, השופט מזניק אותה. יאללה, קרב ראשון ברסלינג ישראל. שופט ליאור אייזלר ישפוט בקרב הראשון כאן ברסלינג ישראל.
בואו נראה מי יהיה המנצח הראשון בקרב הראשון בהיסטוריה של רסלינג ישראל. יש לנו פה שתי בהמות במרכז הזירה, כמעט אותו גודל, אני מאמין שאותו סגנון. מה קורה כאן? מה קורה כאן? ארתור מושיט יד לשלום לטל ברון, הוא מנסה להימנע מקרב. זה היה תרגיל מלוכלך כבר בפתיחת הקרב הזה. אבל הרגע הוא אמר שהוא נבל, נכון? יואו! הנה טל ברון מגיע, איזו עוצמה, איזו נחישות. הנה ארתור לוקח את ההזדמנות. השופט צריך להפריד ביניהם, וארתור מגיע מאחורה ונותן לו בגב. ארתור משחק מלוכלך, יעשה כל מה שהוא יכול. הנה טל ברון זה לא מזיז, עושים לב, אוף! אגרוף בצד ימין, הנה, בעיטה לבטן. לא, לברך, סליחה. טל ברון התאמן בחול, התחנך אצל הדאדלי בויז. אכן כן, יחד עם חברו הטוב קן קרביס, אנחנו נראה אותו בהמשך. בהמשך הערב אנחנו נפגוש כאן בהחלט את קן קרביס, הוא וטל ברון, שני פייבוריטים גדולים ביותר לזכות כאן בטורניר. פעם שנייה שארתור עושה את זה, הוא מבין את הגודל של טל ברון והוא רוצה להוריד אותו כמה שאפשר. טל ברון חוטף פה מכות חזקות מאוד. קשה לי להאמין שארתור יצליח לשבור אותו, אבל כרגע נראה שידו של ארתור על העליונה. סליחה לחבלים של ארתור, טל ברון חוזר עם קלוזן ועוד אחד. בק סופלקס של טל ברון. איזה בק סופלקס. וארתור יוצא החוצה לנשום אוויר. ארתור בורח מהזירה. ארתור יוצא מהזירה. טל ברון לא מבין למה הוא לא רוצה להמשיך להילחם. גם אנחנו שואלים. למה הוא לא חוזר לזירה? השופט מתחיל לספור. ספירת 10 מתחילה עכשיו. אם השופט מגיע ל-10 זה הפסד, זה ניצחון אוטומטי של טל ברון. אבל אני מאמין שארתור פשוט יוצא בשביל לנשום אוויר ולחשב מסלול מחדש. טל ברון לא מוכן לנצח ככה. הוא יוצא לזירה כדי לתפוס אותו, וארתור חוזר לזירה ומנצל. הנה הטריק השני של הנבלים. מנצל את החזרה של ברון כדי לבעוט בו ושוב להוריד אותו לקרקע. ארתור משתמש בכל הטריקים המנובלים האפשריים שיש בספר, תאמין לי, אני מכיר את כולם. ברון כרגע בפינה. הקהל מתייחס לסרטון שהוא ראה מקודם, שהוא ימכור אפילו את סבתא שלו בשביל הטורניר. אז הקהל מגיב, איפה סבתא? איפה סבתא, יואב? איפה סבתא? סבתא שלי כבר מזמן מסתכלת עלינו מלמעלה, אבל איפה סבתא של ארתור? זה מה שהקהל שואל. וארתור עכשיו נותן לברון מכות בחזה, והוא פשוט אוכל אותו לארוחת בוקר, אבל עכשיו הוא יורד אל הקרקע עוד פעם, ויש פה אחיזה של ארתור. ארתור מנסה סופלקס, ורטיקל סופלקס. לא, טל ברון חוסם את זה. לא מצליח. הוא מנסה לרכך אותו, אבל זה עדיין לא מצליח. הופה, והנה הוא הופך לסופלקס שלו. לא, הוא יוצא מזה. אוי אוי אוי. ברון נתקע בפינה, יורד לקרקע. ארתור מתכנן מזימה חדשה. תקשיב, לארתור יש ניסיון של כשנה בתוך זירת פרו-רסלינג ישראלית, ועדיין הוא מאוד מרשים, הוא מראה שיש לו את היכולות, יש לו את השטיקים שלו. תראה אותו, איך הוא חונק אותו, וזה אסור. חונק אותו על החבל, השופט צריך לעצור אותו. השופט סופר עד 5, אם הוא מגיע ל5 זו פסילה. טל ברון, תופס אוויר. אוף. ארתור עושה בו מה שהוא רוצה. לא ציפינו לכזו הצלחה של ארתור בקרב הזה מול היריב הפייבוריט שלנו, טל ברון, שחוזר ובענק. ארתור עדיין עולה, אבל הוא לא יודע איפה הוא. זה טל ברון, גבירותיי ורבותיי. בק אלבו של טל, מזעזע את המוח של ארתור. עוד סופלקס. ארתור מתקשה להתאושש. אחלה ספארמאסטר. ויש לנו 1, 2, 3, יש לנו מנצח ראשון בקרב הראשון של רסלינג ישראל, והמנצח הוא טל ברון. איזה קרב אדיר היה לנו כאן, ניצחון היסטורי שרון. בהחלט כן. שים במשבצת, יש לנו עולה ראשון לרבע גמר בטורניר.
ניצחון היסטורי של טל ברון. טל ברון הוא המנצח הראשון בשלב הראשון של טורניר האליפות של רסלינג ישראל. ארתור בהחלט נתן כאן קרב קשוח, אבל יכול להיות רק מנצח אחד, וטל ברון הוא זה שמתקדם לשלב הבא בטורניר. בואו נראה איך הוא עושה את זה. אנחנו רואים פה את הבק אלבו של טל, פה אתה רואה בעיניים של ארתור שהוא לא יודע איפה הוא נמצא. מאבד שיווי משקל, כן? בהחלט, בום, אולימפיק סלאם, סוג של סופלקס. וואו, תראה את ארתור כאן בשלב הזה. ומפה הוא לוקח אותו לתרגיל סיום שלו, בום, ספיים בסטר, כאן זה נגמר. והנה הספירה. כל הכבוד, טל ברון, הפייבוריט שלנו לזכייה ברסלינג ישראל. איזו עוצמה, איזה כוח, איזו מסת שריר יש למתאבק המדהים הזה. ונאמר לי שהמנצח שלנו, טל ברון, נמצא ממש ברגע זה מאחורי הקלעים עם הפנים היפות של רסלינג ישראל. דנילי זיסר, אלייך דנילי. שאני הפנים היפות. גם אתה כמובן. אז אני כאן עם טל ברון, המנצח בקרב הראשון בטורניר של רסלינג ישראל. טל, איך אתה מרגיש אחרי הניצחון המרשים הזה? תראי, הניצחון לא היה כזה מרשים. מה שיהיה מרשים עוד הולך להגיע בעתיד. ואני פה כדי להראות את זה. אבל אתה יודע, זה הקרב הראשון אי פעם ברסלינג ישראל. אתה הולך להיכנס להיסטוריה של רסלינג ישראל. מרגש, נכון? תראי, תמיד ידעתי שאני הולך להיכנס להיסטוריה של הרסלינג בישראל. והדרך לחגורה הזאת הולכת להיות הדבר הכי גדול שאני הולך לעשות. היי? כן, קרביס, החבר הכי טוב של טל ברון. היי, כן, אני רואה שאתה שמח מאוד בשביל טל על הזכייה שלו, אבל אתה מודע לכך שאתם מתחרים על אותה חגורה בטורניר הזה? תקשיבי, אני מכיר את טל מעל 15 שנה. אנחנו אולי שניים המתאבקים הישראלים הכי טובים בעולם, אבל אנחנו חברים טובים יותר, ואני יודע שלא משנה מה יהיה, אנחנו נצא מזה חזקים יותר. ומה אם תיפגשו בזירה, אחד נגד השני? שמי, אין לי סע... תראי, דני, תראי. כדי שזה יקרה, יש עוד הרבה לעבור בתחרות. ויכול להיות שלא נגיע גם להיות אחד מול השני. זה בסדר. אני בוודאות אגיע לגמר, יהיה טוב, יהיה מעולה. באנו להרים, באנו לעשות פה רסלינג ישראלי. טוב, כן, אז בהחלט הולך להיות לנו המשך טורניר סופר מעניין. המון תודה לך טל ברון, ברכות על הזכייה שלך והפלה לרבע גמר טורניר רסלינג ישראל. וכן קרביס, המון תודה שהצטרפת אלינו. יואב, בחזרה אליך. תודה דנילי. החברות הזו של קרביס וטל ברון, מה יש לך לומר על החברות ארוכת השנים הזו? 20 שנה אני ברסלינג ישראלי ואין לי שום חבר. אני לא מאמין שהחברות הזאת תחזיק מעמד עוד הרבה זמן. זה אולי קשור גם לאופי הפרטי שלך. אני חושב שאתה סתם מנסה לסכסך. ממש עוד מעט כן קרביס יעלה לקרב משלו בטורניר. מעניין מאוד אם גם הוא יצליח להפיל לשלב הבא הערב. ועכשיו בואו נחזור לכרוז שלנו, טל סולומון. ועכשיו, מתל אביב, במשקל 75 קילוגרם, קבלו את לירן מזרחי. לירן מזרחי, היפואי, סוג של קזבלן מודרני. כן, תודה שבאת לירן מזרחי. נראה כמו בן אדם שמתעורר מאוחר, כן. טיפוס די רעבתן, שחצני. יש לו את הסווג, אין ספק. אבל מה הוא עושה כאן בעצם? מה הוא עושה כאן? קודם כל הוא נראה כמו אחד שיודע להכין טוב מאוד פקל קפה ולהדליק מנגל ב3 שניות. זה טוב. גבר ישראלי. זורם. והוא מבקש את המיקרופון, בוא נשמע אותו. רסלינג ישראל! שפשפו טוב את העיניים, כי אתם מסתכלים עכשיו על המתאבק הכי טוב שהיה פה, על המתאבק הכי טוב של רסלינג ישראל! שננו טוב את השם, כי אתם הולכים לשמוע אותו עוד הרבה. לירן מזרחי!
מעניין מי יפגוש אותו בזירה. אני בא לפרק! כל יריב, כל מתאבק, שיהיה לו האומץ לעמוד מולי בזירה. אני הולך לפרק! שלחו אליי את הטרף הראשון, למה אני רעב! אני רוצה את המתאבק, את האתגר הכי גדול שיש לרסלינג ישראל להציע! הלאה! בואו נראה... אוקיי. מה הזירה מזמנת לו? קורא תיגר, טוען שהוא הכי טוב שיש לירן מזרחי. מה זה, יואב? הוא לא יוצא... מה זה? אינגלה? הלכת לאיבוד? ילדון שטעה בדרך. מה מלא? מה אתה עושה פה? בדרך לפרשה לבר מצווה. מזל טוב, בשעה טובה. זה האתגר הכי גדול שיש לרסלינג ישראל להציע. הקטנצ'יק הזה. אני אוכל אותך בשנייה. מה אתה עושה? שלום לקהל. איך הוא עולה יפה לזירה? עושים ממני צחוק פה. בוא, כנס, קטנצ'יק, בוא כנס. טוב, אני מוכרח לדעת על מה מדובר כאן. אתה לא תחזיק מולי בזירה. זה מצחיק אותך? זה מצחיק אותך, מר מזרחי. מזרחי. מצחיק אותך שאיש גדול וחזק ושרירי נלחם מול איש קטן ומסכן וחלש ועלוב. אז זה ממש יצחיק אותך, מר מזרחי. כי אני אייל נאור, ואני לא היריב שלך הערב. זה אייל נאור? אני הנציג עלי האדמות של המפלצת הכי גדולה ברסלינג ישראל. אני הנציג של העונש. מי זה העונש? אתה מכיר את העונש? אוי ואבוי. תצחק במזרחי! תצחק! מה זה הדבר כל הזה? החוטאים ישלמו על ידי העונש! אוי ואבוי. אמא שלי אמרה לי שאין מפלצות בעולם. כנראה שיש, אבל ירון. מה זה הדבר הזה? עונש שלי! אמא, בוא ולמד את החוטא הזה לקח. תראה את הדבר הזה. יואו. אני לא הייתי רוצה להיות לירן מזרחי עכשיו. לירן, תברח, לירן! לירן, מה הבאת על עצמך? ביקשת להתמודד ותראה מה הגיע. אייל נאור, יא פסיכופת, יא סדיסט, איזה חיוך יש לו על הפנים. זה לא סתם עונש, זה קטסטרופה. מלא. לירן זריז מאוד. אבל העונש תופס אותו! אוי לא. אוי ואבוי. אוי לא. העונש זורק את לירן מזרחי כמו חתלתול קטן ומנחית אותו לקרקע. איזה ביג בוט, הולי. הנה זה נגמר. 2. לא. אייל נאור מבקש מהעונש לא לגמור את הקרב כל כך מהר, הוא רוצה לראות את העונש מתעלל בלירן מזרחי. אייל נאור, אתה פסיכופת. אוי לא, צ'וקסלם בדרך, אימא'לה. ירים אותו! וגול! זה נראה גמור, 1, 2, 3. גבירותיי ורבותיי, יש לנו כאן שיא חדש. ומנצח בקרב אימא'לה. זה אומנם רק קרב שני ברסלינג ישראל, אבל יכול להיות שהשיא הזה יחזיק הרבה זמן בתור הקרב הקצר בתולדות רסלינג ישראל. מה זה קצר? קצרצר דרך על לירן מזרחי כמו נמלה קטנה. לירן מזרחי חטף את העונש שלו. אייל נאור הבטיח וקיים. בואו נראה שוב מה היה כאן. אני לא בטוח שאני רוצה לראות מה הולך לסטאקי. תראה איזה גבוה. אימא'לה. רחמים על לירן מזרחי. לירן מזרחי רשמית עבר לקבב מזרחי, או לירן מערבי, אני לא יודע, אבל לירן מזרחי לא יהיה אותו דבר אחרי הקרב הזה. חטא הגאווה, שרון, חטא הגאווה. החטא ועונשו. מוקדם יותר היום יונתן ברק הציג למתאבקים את
החתמה החדשה שלו ברסלינג ישראל, את המדליסטית האולימפית, אבישג סמברג. בואו נראה איך המתאבקים שלנו קיבלו את פניה. אבישג סמברג, אני כל כך מתרגש שאת איתנו פה ברסלינג ישראל. חברים, עיניים אליי, מדליסטית אולימפית פה, אבישג סמברג, תעשו לה המון המון כבוד, היא תרים את הרסלינג הנשי למעלה. אני הולך לקרוא ספר, מתן רשם. איזה יופי שאת איתנו, אבישג. אני בטוח שאת הולכת להעלות את ליגת הנשים של רסלינג ישראל. מה קורה באמת עם ליגת הנשים פה, אה? נראה לי שזה רק אני כרגע. שירה, שמעתי עלייך. את באמת הראשונה שרציתי לדבר איתה. פה לא מדברים, פה עובדים. יאללה, מי הראשונה שהבאת לי? מי הקורבן? היא פה? היא פה כבר, היא הגיעה? לכי מפה, אופי מפה, אשתו של רק בכלל... וואו, שירה, תירגעי. את לא יכולה לדבר ככה לאנשים. שתי כוס מים ותירגעי. מים, זה מה שאני צריכה עכשיו, מים, ממש. טוב, בואי למשרד ונדבר על העתיד שלך ברסלינג ישראל. קדימה. טוב לי, מישהו צמא. אבישג סמברג, המדליסטית האולימפית, איתנו כאן ברסלינג ישראל. איזו התרגשות, שרון. בהחלט התרגשות, אבל לא נראה לי ששירה סיני הולכת לעשות לה חיים קלים. שיהיה לה בהצלחה. לא נראה לי שסמברג תהיה סבלנית כלפי ההתפרצויות האלה שלה. בואו נמשיך לקרב הבא שלנו בטורניר האליפות של רסלינג ישראל. יש לנו קרב מאוד מסקרן בין דניאל שחר לקן אולסטאר קרביס. בהחלט מדובר באמת בשני מתאבקים מעולים, האחד מסומן בתור הדבר הגדול הבא ברסלינג הישראלי, והשני הוא קן קרביס. טוב, אני אעצור את הקיצות האלה שלך על קן קרביס, בכל זאת מתמודד עתיר זכויות. בינתיים בואו ונכיר את המתאבק הראשון שיצא לזירה. גבירותיי ורבותיי, הכירו את דניאל שחר. אני דניאל שחר, הדבר הגדול הבא. אף אחד לא זז כמוני, אף אחד לא חושב כמוני, אף אחד לא נלחם כמוני. אני כישרון מולד שאף אחד עוד לא ראה דבר כזה. אני בין לשני הורים פרופסורים, ועל הדרך גם פרופסור לשרירים. כל אחד שיכנס איתי לזירה יקבל שיעור מהפרופסור. אני רואה פה את כל החבר'ה שמתאבקים 15-20 שנה, רואה של זקנים, לוזרים, ועדיין לא עשו כלום עם החיים שלהם. לפני חצי שנה התחלתי להתעסק בזה ותראו איפה אני היום. ובעוד חצי שנה, כל העולם ידע מי אני דניאל שחר, ואני הולך להיות האלוף של רסלינג ישראל. גבירותיי ורבותיי, הקרב הבא שלנו הוא קרב במסגרת טורניר האליפות של רסלינג ישראל. עושה דרכו לזירה עכשיו במשקל 90 קילוגרם, השילוב המושלם בין מוח לכוח, דניאל שחר. דניאל שחר שרירן מדופלם, מכנה את עצמו הפרופסור, בן של שני פרופסורים, הוא אפשר לומר פרופסור לשרירים, לשרירנות. אני לא מבין, אם אבא שלך פרופסור ואמא שלך פרופסור, זה אוטומטית עושה אותך פרופסור? אני לא מבין, זה מה שקורה באקדמיה היום. הייתי שמח לעזור לך, אבל אני לא השלמתי בגרות. והנה דניאל שחר עומד על החבלים ומציג את ריבועיו לראווה. פרופסור לעמידה על החבלים והצגת הריבועים בראווה. ודניאל שחר עומד להתחרות מול אחד המתאבקים הישראלים הכי טובים בעולם, האולסטאר, קן קרביס. אני האולסטאר, קן קרביס, ולפני 20 שנה אני הייתי אמור להיות הדבר הגדול הבא ברסלינג ישראלי. שמתי את עצמי על מטוס, התפטרתי מהעבודה, עזבתי את המשפחה ועשיתי כל מה שיכולתי כדי להגשים את החלום, ונכשלתי. חשבתי שהכל נגמר, חשבתי שהכל היה לשווא, חשבתי שכל האנשים שהאמינו בי, כל האנשים שאמרו לי תעשה את זה בשבילי, חשבתי שהכזבתי את כולם. והאופציה להיות פה, שוב, בדבר הכי גדול שהמדינה ראתה, בהפקת רסלינג הכי מטורפת שהייתה, עם המתאבקים הכי טובים בעולם, חברים שלי שאני מתאבק איתם כבר 20 שנה, לעשות פה היסטוריה, ובעצם ההזדמנות האחרונה, להוכיח לכולם, כל מי שהאמין בי לאורך כל ה-20 שנה האלה, שזה לא היה סתם. אני קן קרביס, אני המתאבק הישראלי הכי טוב בעולם, ואני הולך להיות אלוף רסלינג ישראל הבא.
במשקל 75 קילוגרם, האול-סטאר, קן תשמע את הקהל, יואב, זה מטורף. Yes we can, שואג הקהל. Yes we can, קרביס. מתאבק מאוד מוערך בסצנת ההיאבקות הישראלית. חלק מהפרצוף, כשאתה אומר רסלינג ישראלי, חלק מהפרצופים שאתה מדמיין זה בהחלט קן קרביס. קן קרביס, דיברנו על זה קודם, הוא חבר טוב מאוד של טל ברון. הרבה מאוד שנים הם מתאמנים יחד. נתאבקו יחד בשלל מקומות בעולם. והם אומרים שהאליפות הזו, הטורניר הזה, לא יפגע בחברות ביניהם. ובואו נראה דניאל שחר מתחיל את הקרב לפני שהשופט התחיל אותו. נו באמת, קרביס מתפתל בפינה, השופט דוחק את שחר הצידה. הקרב עוד לא התחיל בכלל, יואב. הנה השופט עכשיו מסמל. ועכשיו אנחנו יוצאים לדרך. הנה זה כן קרביס שאנחנו מכירים ואוהבים. תראו את העוצמה, תראו את הנחישות. אוי. דניאל שחר. איזה יופי של דרופקיק. לא משחק משחקים, אבל כן קרביס כרגע ידו על העליונה, ואפשר לומר שגם רגלו על העליונה. בהחלט כן. הופה, קלוזן מוציא אותו דניאל שחר מהזירה. אוי, לא נכון. השופט קורא לדניאל שחר לחזור חזרה לזירה. והנה קרביס מזנק על דניאל שחר. מנחית אותו לקרקע, אבל גם סופג פגיעה קשה בגב. בואו נראה את המהלך המטורף הזה שוב. אין לי יותר מדי מקצועי להסביר פה, תראה את הדבר המטורף הזה. יואו, ברוכים הבאים לרסלינג ישראל. הוא מתעופף, קרביס מתעופף ונוחת על דניאל שחר. כן, שים לב אבל שהוא... אוי, זה בדיוק מה שבאתי להגיד. התרגיל הזה לקח גם קצת מקרביס עצמו בנחיתה, ודניאל שחר מנצל את הדבר הזה, ועכשיו ידו על העליונה. דניאל שחר גדול ממנו פיזית. נכון. חזק ממנו פיזית. צעיר ממנו פיזית. צעיר ממנו פיזית, זה נכון. מתאמן הרבה פחות ממנו פיזית. לא מאמין לך. ורגע מנצל את הפגיעה הזו בגב של קן קרביס כדי להשתלט על הקרב. סופלקס על הרצפה זה לפחות כמה בלטים או סדקים, אם לא פריצה בעמוד השדרה. אני לא הייתי חושב שזה נגמר, כי קרביס הוא מתאבק עתיר זכויות, הוא חזק, הוא טכני, הוא סוחף, הוא התאמן אצל טובי המתאבקים בארצות הברית, בפלורידה, והוא עומד על הרגליים וחוזר לזירה. אבל הנה, דניאל שחר עשה את הדבר הנכון, הוא חיכה לספירה של 10, אבל זה לא הצליח, קרביס בתוך הזירה והקרב ממשיך. דניאל שחר הופה. שולט בזירה, מניף את קרביס ושוב מנחית אותו על אותה פגיעה בגב. האם תהיה כאן ספירה? 2, לא, קרביס משתחרר. חתיכת סופלקס של דניאל שחר, תראה, הוא לא מוריד את החיוך מהפנים, אלוהים ישמור. יחסית לאיש האקדמיה, פרופסור הוא טיפוס די חייכן, הייתי אומר. בדרך כלל הטיפוסים האלה אפורים הרבה יותר, אבל לא דניאל שחר. סטומפים all over the place. בום. קדימה קרביס. אוי, גם בראש. פגיעה בראש של קן קרביס. תראה אותו, דניאל שחר מתמצא בזירה למרות שהוא רק בן 20, חצי שנה בתחום, והוא שולט על קן קרביס כרגע. 1, 2, לא, קרביס משתחרר. הקהל רוצה לראות את קן קרביס על הרגליים, ואני מאמין שהוא יצליח לעמוד על הרגליים ולחזור לקרב הזה. האיש הזה יש לו כוחות בלתי ניתנים לעצירה, אבל בינתיים דניאל שחר מניף אותו באוויר. הופה. וואו. סוג של תרגיל קנייה, הוא מוחץ לו את הגב ואת הבטן, הוא לא נותן לו לנשום. הופה. הנה קרביס משתחרר. יופי. ונותן לו בעיטה רצינית מאוד לפרצוף. זה קרביס שאנחנו מכירים. קדימה קרביס. Yes we can. פיימסר? לא, ניסיון של פיימסר, אבל דניאל שחר... דניאל שחר לא מוותר. ממש. הנה עוד בקסוף. עוד פעם, וואו. יואו, דומינטור. כמה שהוא חזק דניאל שחר. 1, 2, וקרביס מצליח להשתחרר
פעם נוספת. בעצם דניאל שחר עשה את תרגיל הסיום שלו, הדומינטור, אבל קרביס מצליח לצאת מזה. שים לב איך זה מערער אותו, דניאל שחר לא מבין איך תרגיל הסיום שלו לא עבד. רואים את התסכול, רואים את התסכול. נכון מאוד. תקשיב, מקודם דיברנו על טל ברון שהוא פייבוריט לזכייה בטורניר. קן קרביס הוא פייבוריט לא פחות, וזה הולך להיות הפתעה גמורה אם דניאל שחר יוכל לנצח פה את הקרב הזה. דניאל שחר זועם אחרי הכישלון שלו לסיים את הקרב. מה הוא הולך לעשות עכשיו? אוי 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 אוי. פגיעת ראש קשה מאוד של קן קרביס. דניאל שחר מחפש את תמיכת הקהל. אבל למה הוא לא מצמיד אותו? תראה, הנה כן. הנה כן. הנה כן! Yes, you can, קרביס. תראה, דניאל שחר, הוא לא יודע איפה הוא נמצא. דניאל המום. והנה קרביס, לופת אותו בראש. סופרפלקס? לא, דניאל שחר עדיין... דניאל חוזר. מכות לצלעות. שוב באותה פגיעת גב. עוד דומינטור. כן, משתחרר. מזה עם הצמדה. ומצמיד, 1, 2. דניאל שחר מצליח להשתחרר. שוב קרביס. יואו, זה תרגיל שבארגונים מסוימים לא עושים יותר, בגלל שהוא כזה מסוכן. קרביס לקח פה סיכון עם התרגיל הזה, ונראה שהוא גם התעייף. כן, ושניהם למטה עכשיו. שניהם למטה עכשיו, והשופט סופר עד 10. אם שניהם יישארו למטה בספירה עד 10, הקרב בעצם נגמר בפסילה כפולה. בואו נראה את המהלך הזה שוב. וואו, תקשיב, פיידרייבר, הוא נועץ את הראש שלו בתוך הזירה. בום! כל עמוד השדרה שלו, מהגולגולת ועד האגן, מזדעזע פה. שופט כבר הגיע לשבע. מבוא לאנטומיה כמובן, ומי מבין באנטומיה אם לא הפרופסור שלנו. נכון. הנה קני בוי, הנה קני בוי. קדימה קן! יואו! פליינג קלוז של קן קרביס. הוא הולך לגמור את זה, הוא מסמן עליו, כן? קרביס עולה לחבלים. יואו! דרופקיק מהפינה העליונה, תראו אותו! זה כן קרביס, גבירותיי ורבותיי. עוד פייבוריט לזכות בת חגורה של רסלינג ישראל. שהוא ניסה לעשות מקודם, ויש את זה! כן קרביס. תצמיד אותו! כן קרביס. הוא לא מצמיד אותו כי הוא רוצה לעלות על הפינה. הוא רוצה לעלות על הפינה כי הוא רוצה לעשות פרוג ספלש. הקהל רוצה לראות אותו עושה את הפרוג ספלש, אבל מה קורה כאן? טל ברון נכנס לזירה. מה הוא עושה פה? למה טל ברון נכנס לזירה? מה? השופט לא מבין מה הוא עושה, קרביס לא מבין מה טל ברון עושה. טל ברון מסתכל על קרביס, דניאל שחר נעמד על הרגליים. מה? טל ברון בועט בדניאל שחר ופוסל את קן קרביס מהקרב הזה ומהטורניר. קרביס המום. מה קרה כאן לעזאזל? אני אגיד לך מה קרה. דניאל שחר ניצח בפסילה. והמנצח בקרב בעקבות פסילה הוא מתקדם בטורניר. דניאל שחר! אני לא מאמין. דניאל שחר, הפרופסור, גובר על קן קרביס. פשוט מטורף. מה קרה כאן עכשיו? טל ברון גרם לפסילה של החבר הכי טוב שלו. רגע, אני זורם איתך, הם חברים, נכון? הם חברים הכי טובים, זאת הייתה טעות, זאת הייתה תאונה, הוא לא התכוון לזה. אתה חושב שהוא לא התכוון לזה? בוודאי שלא, הם חברים טובים, נכון? אני לא יודע, לי זה היה נראה מאוד מכוון, הוא הגיע לכאן בכוונת מכוון, הוא התבונן לקרביס בעיניים, ואז בא בדניאל שחר. בוא נראה את זה שוב, את המהלך הזה. אני לא מאמין, אני לא יודע להסביר את זה. פה אנחנו רואים את הפליינג דרופקיק מהפינה העליונה, והופה ניפאפ, וטל ברון נכנס באמת ללא סיבה. נסתער משום מקום. עומד, מחליף כמה דברים עם קן קרביס, ומביא את הביתה הזו. דניאל שחר ובעצם גורם לניצחון שלו. קרביס מנסה לדבר עם השופט, אבל השופט לא יכול לעשות שום דבר. השופט צודק, רק לפסול אותו. השופט צודק. חברים טובים, זאת הייתה טעות.
אני לא מאמין למה שראינו כאן עכשיו. תראה את קן קרביס, תופס את הראש, לא מבין איך לעזאזל זה קרה לו, למה זה מגיע לו. זה פשוט לא רציני. אנחנו נצטרך לשמוע מטל ולהבין מה קרה פה, אבל דבר אחד כן ברור, שרון. דניאל שחר מתקדם לשלב הבא בטורניר, והחלום של קן קרביס מתנפץ לרסיסים שוב, והפעם על ידי החבר הכי טוב שלו. למה? מה היו ההשלכות של המעשים של טל? אנחנו נגלה בפרק הבא של רסלינג ישראל.